שלום, תודה שחזרתם אליי. הגיע הזמן לפתור קצת תרגילים. תחילה נחזור על התיאוריה ועל המשפטים שכבר ראינו, ואחרי זה נפתור תרגילים. אז בואו נתחיל. מזכירה את ההגדרה, A מטריצה מסדר n על n ריבועית, A נקראת הפיכה אם קיימת b, כך ש-ab שווה ba שווה ל-i, b נקראת ההופכית של a ומסמנים אותה עם מינוס אחד, והנה המשפטים שכבר ראינו. אם a הפיכה אז יש רק הופכית אחת, a הפיכה אם ורק אם הדרגה שלה היא n, A הפיכה אם ורק אם משקולת שורות ל-I, A ריבועית הפיכה, אז A מינוס 1 מתקבלת על ידי האלגוריתם A, מצמידים את I, לוקחים את A, מדרגים ל-I, אז I הופכת להיות A מינוס 1. A ו-B מטריצות ריבועיות מאותו סדר, אז I, A, B הפיכה אם ורק אם A ו-B הפיכות, זכרו, כי המטריצות ריבועיות, ומתקיים. ש-AB במינוס 1 שווה ל-B מינוס 1, A מינוס 1. ואני מזכירה שוב, המשפט נכון, כי מראש נתון ש-A ו-B מטריצות ריבועיות. A מטריצה ריבועית אין עליהן, אז A הפיכה אם ורק אם המשוחלפת שלה, A,T הפיכה ומתקיים. A,T במינוס 1 שווה A מינוס 1T. את כל זה כבר ראינו. עכשיו נפתור את הרגילים. הוכיחו הפריחו את הטענות הבאות. עכשיו נראה סדרה מאוד ארוכה של טענות. כל אחת כזו צריך לקבוע אם היא נכונה או לא. אם היא נכונה נוכיח, ואם היא לא נכונה נביא דוגמה נגדית. ההופכית של מטריצה סימטרית וההפיכה היא סימטרית. אז אני יודעת ש-a סימטרית, זה אומר ש-a שווה ל-a,t. אני יודעת ש-a הפיכה, כי נתון סימטרית והפיכה, לכן המטריצה a מינוס 1 קיימת. שואלים אותי האם אז ההופכית שלה, כלומר a-1, מינוס גם היא מטריצה סימטרית. אז בואו נבדוק. אנחנו רוצים לבדוק האם a-1t מינוס שווה ל-a-1. מינוס זה יגיד לי שגם a-1 מינוס היא סימטרית. אז בואו נעשה חשבון. אני מזכירה שלפני רגע ראינו ש-a-1t מינוס שווה a-t ו-1, ולכן, למה שווה a-1t? מינוס אני יכולה להחליף את הסדר בין מינוס 1 ל-T, לקבל a,t במינוס 1, אבל נתון ש-a היא סימטרית, ולכן a,t שווה ל-a, וקיבלנו a במינוס 1, כלומר a מינוס 1t שווה a במינוס 1. קיבלנו ש-a מינוס 1 סימטרית, ולכן הטענה היא נכונה. כלומר, קחו מטריצה סימטרית, אתם יודעים שהיא הפיכה, וחישבתם a מינוס 1. מה קיבלתם? מטריצה סימטרית. לא קיבלתם סימטרית? כנראה טעיתם. הנה הסעיף הבא. אם A ועוד B הפיכה, אז A הפיכה או B הפיכה. חיברנו שתי מטריצות, קיבלנו משהו הפיך. האם לפחות אחת מהן הייתה צריכה להיות הפיכה? מה אתם חושבים? אני מקווה שאתם חושבים כמוני שממש לא. ברור שלא. אז הנה, קחו את B להיות 0, 0, 0, 1, קחו את A להיות 1, 0, 0, 0 ותחברו. שתיהן מטריצות לא הפיכות. למה הן לא הפיכות? כי הדרגה שלהן לא 2. ומטריצות מסדר 2 על 2. מה קורה כשמחברים? A ועוד B זה בעצם I, 1, 0, 0, 1, ו-I היא מטריצה הפיכה, אנחנו כבר יודעים. כשמחברים מטריצות אפשר לשחק עם הדרגות. אפשר לשחק עם הדרגות, אפשר לשחק עם הפיכות המטריצה. הלאה, הסעיף הבא אומר, אם A בריבוע שווה 0, אז A ועוד I וגם A מינוס I מטריצות הפיכות. בואו נראה. בואו נשים לב ש-a ועוד 1 כפול a פחות 1 שווה ל-a בריבוע מינוס 1, אנחנו מכירים את זה, נוסחת הכפל המקוצר, מתקיים גם במטריצות. קודם אני אראה את זה, ואחרי זה תחשבו רגע למה זה עובד. אנחנו כבר ראינו בעבר, נוסחאות הכפל המקוצר לא עובדות. אז למה הנוסחה השלישית כאן עובדת? אהה, אם אתם זוכרים, נוסחאות הכפל המקוצר עובדות, אם ורק אם, המטריצות מתחלפות בכפל. מה יקרה במקרה הזה? בואו נראה. A ועוד I, A פחות I. המטריצות הן, הן A ו-I, מטריצות שמתחלפות בכפל. A כפול I שווה ל-I כפול A, ולכן נוסחת הכפל עובדת. אז נפתח סוגריים אבל, נעשה את החשבונות. A כפול A זה A בריבוע, A כפול מינוס I זה מינוס A, I כפול A זה A, ו-i כפול מינוס i זה מינוס i. עכשיו, נסכם הכל, ומה נקבל? a ומינוס a נופל, מקבלים a בריבוע מינוס 1, כמו כאן a בריבוע מינוס 1, a בריבוע מינוס i, נדמה לי אמרתי מינוס 1. אבל, נתון ש-a בריבוע שווה ל-0. אם a בריבוע שווה ל-0, אני אציב כאן ואני אקבל מינוס i. טוב, אז מה יצא לנו כאן? a ועוד i כפול a מינוס i שווה למינוס i. המטריצה הזאת יצאה הפיכה. התוצאה של המכפלה יצאה מטריצה הפיכה. אנחנו ראינו שאם מכפלה ששתי מטריצות היא הפיכה והמטריצות הן ריבועיות, אז כל אחת מהמטריצות הפיכה. כפלנו שתי מטריצות ריבועיות. קיבלנו מטריצה הפיכה, מה צריכות להיות שתי המטריצות שלנו? הפיכות. ולכן, גם A ועוד I וגם A מינוס I הן מטריצות הפיכות. ולכן, הטענה שלנו נכונה. ד', אם A שונה מ-0, מסדר N על N, לא הפיכה, היא שונה מ-0, אבל היא לא הפיכה, אז אפשר למצוא מטריצה B שונה מ-0, כך ש-A כפול B שווה ל-0. שוב, יש לי מטריצה, היא לא הפיכה. שואלים אותי, האם אני יכולה למצוא b שהיא לא 0? כך ש-a כפול b שווה 0. ברור שאם b שווה 0, a כפול 0 שווה 0. אנחנו רוצים למצוא b שונה מ-0. אפשר או אי אפשר? בואו נבדוק. אני יודעת ש-a לא הפיכה. מה זה אומר לנו לפי מה שראינו? שהדרגה שלה היא לא n. זכרו שהמטריצה שלנו היא מסדר n על n. לא הפיכה, הדרגה קטנה מ-n. מה זה אומר לנו? זה אומר שלמערכת a x שווה ל-0, יש פתרון לא טריוויאלי c. כלומר, קיים c שונה מ-0, שפותר את המערכת a כפול x שווה 0. אז מה אנחנו נעשה? נבנה מטריצה b. שמי הן העמודות של המטריצה B? העמודה הראשונה תהיה העמודה C, ושאר העמודות יהיו עמודות אפסים. אז ברור לנו ש-B היא לא מטריצת האפס, כי העמודה הראשונה היא C, ו-C שונה מ 0 ובואו נכפול, מה זה A כפול B? במקום B אני כותבת את המטריצה שבנינו, זכרו, העמודה הראשונה היא C, ושאר העמודות יהיו עמודות אפסים. מה קורה כשעושים A כפול B? כשכופלים את המטריצות האלה, מה מקבלים? מטריצה כפול העמודה הראשונה, זה העמודה הראשונה של התוצאה. המטריצה A כפול העמודה השנייה, תהיה העמודה השנייה של התוצאה. לכן המכפלה תהיה A כפול C, A כפול 0, A כפול 0. בסך הכל קיבלנו A, C זה 0, כי C פתרון של המערכת ההומוגנית X שווה 0. A כפול 0 בטח 0, ו-A כפול 0 בטח 0, ולכן קיבלנו את מטריצת האפסים. ושימו לב לאפסים פה. האפס הזה עמודת אפסים, זאת העמודה של B. האפס הזה עמודת אפסים, העמודה של B האחרונה. אבל מה זה האפס הזה? זה התוצאה של A כפול B, ולכן זו מטריצה ריבועית מסדר N על N שכולה אפסים. אה, אתה רוצה דוגמה? קצת קשה אולי להבין מה עשיתי. בואו נראה דוגמה עם מספרים, אבל זכרו, הדוגמה היא לא בשביל להוכיח, היא בשביל להראות איך אנחנו באמת בונים את המטריצה הזו, במקרה פרטי. אז הנה דוגמה. אנחנו ניקח את המטריצה A הזאת. אנחנו צריכים שהיא תהיה שונה מ-0, אוקיי, היא שונה מ-0, ואנחנו גם צריכים שהיא תהיה לא הפיכה. הדרגה של A שלנו היא 2, שזה קטן מ-3, ולכן המטריצה לא הפיכה. איך אני יודעת שהדרגה היא 2? בואו נבדוק מהר. אפשרות ראשונה, אני רואה שהשורה הראשונה והשורה השנייה בלתי תלויות לינארית, הן לא פרופורציונליות, לכן הדרגה היא לפחות 2, אבל השורה השלישית היא בדיוק השורה הראשונה, ולכן השורה השלישית מיותרת, ויש לנו דרגה 2. אפשר לראות את זה גם קצת אחרת, זוכרים? הדרגה של A והדרגה של A-T אותו דבר. דרגת שורות שווה לדרגת עמודות. בואו נסתכל על העמודות, אולי גם שם אפשר לראות. ואכן, אני רואה שהעמודה הראשונה היא פעמיים העמודה השנייה, ולכן יש פה עמודות פרופורציונליות. אחת העמודות מיותרות. לעומת זאת, העמודה השנייה והשלישית לא פרופורציונליות, אז הן בלתי תלויות. איך שלא נסתכל על זה, הדרגה היא 2. דרגה 2, מטריצה 3 על 3, לא הפיכה. עכשיו, אנחנו רוצים למצוא את העמודה C. העמודה C צריכה להיות פתרון של המערכת A כפול X שווה 0. זוכרים? אפשר לפתור על ידי A כפול X שווה 0, X הוא קומבינציה של עמודות A. אז בואו נחפש קומבינציה של עמודות המטריצה שנותן 0. כבר ראינו שהעמודה הראשונה היא פעמיים העמודה השנייה. לכן אם אני אקח את העמודה הראשונה ואחסיר ממנה פעמיים את העמודה השנייה, אני אקבל עמודת אפסים. בואו נכתוב את זה. C זה עמודה ראשונה, פחות פעמיים עמודה שנייה, ועוד אפס פעמים עמודה שלישית. כשאני אקח את C הזה ואני אחשב A כפול C, מה אני אקבל? הנה A. כפול 1 מינוס 2, 0, עמודה ראשונה, פחות פעמיים עמודה שנייה ועוד 0 פעמים עמודה שלישית, נותן לי עמודת אפסים. זהו, מצאנו פתרון לא טריוויאלי למערכת ההומוגנית, את העמודה C. עכשיו יכולים לבנות את המטריצה B. איך נבנה את B? העמודה הראשונה זה C, 1 מינוס 2, 0, שאר העמודות הן 0. עכשיו נבצע את הכפל. A כפול B שווה אני ממש מציבה את המטריצות, הנה המטריצה A, הנה מטריצה B. אבל לא נכפול רגיל, נכפול כמו שראינו קודם. העמודה הראשונה זה A כפול C, אבל A כפול C זה 0. העמודה השנייה והשלישית זה A כפול 0, ובסך הכל מה קיבלנו? מטריצת אפסים. זהו, אני מקווה שהדוגמה הזו עוזרת להמחיש איך באמצעות העמודה C בנינו את המטריצה B. אנחנו עוברים לסעיף הבא, סעיף ה', אם a שונה מ-0 מסדר n על n, ומתקיים ש-ab שווה ל-a, אז b שווה ל-i. אם a שונה מ-0 ו-ab שווה ל-a, אז b שווה ל-i. אה, אתה מציע לנו לצמצם, מה הבעיה? בואו נצמצם ב-a ונקבל ש-b שווה ל-i. טוב, אני מניחה שאתם יודעים שבמטריצות אסור לצמצם. מצטערת, אבל הרעיון שלך לא עובד הפעם, ולכן הטענה ממש לא נכונה. הנה דוגמה נגדית. קחו את A, להיות שווה ל-B, להיות שווה ל-1, 0, 0, 0. אני משאירה לכם לבדוק ש-A כפול B, שזה A בריבוע, ברור, כי A שווה ל-B, שווה גם ל-A. A בריבוע שווה ל-A. תבדקו ותראו שזה עובד. אבל מי זאת A? 1, 0, 0, 0, ולכן B, שזה בעצם A, לא שווה ל-I. זה לא עובד. עוברים לסעיף הבא. אם A הפיכה ומתקיים A, B שווה 0, אז B שווה ל-0. לקחתי A כפול B, קיבלתי את מטריצת ה-0. האם זה אומר ש-B חייבת להיות 0? זכרו סעיף קודם, בסעיף קודם הצלחנו למצוא B שונה מ-0, כך ש-A בי שווה 0. אבל הפעם נתון לנו ש-A מטריצה הפיכה. מה קורה הפעם? תנסו רגע לחשוב. אהה, הפעם אני יודעת ש-A הפיכה. בגלל ש-A הפיכה, יש לי בכיס את המטריצה A מינוס 1, מה שקודם לא היה לי. אז אני אוכל לקחת את הנתון שלי, a כפול b שווה 0, ולכפול במטריצה a מינוס 1. קודם לא היה לי אותה, אבל עכשיו יש לי, אני יכולה להשתמש בה. אז בואו נכפול. כשאנחנו כופלים, אנחנו צריכים לציין מאיזה סדר אנחנו נכפול. אז תנסו רגע לחשוב מאיזה סדר כדאי לנו לכפול, מאיזה כיוון כדאי לנו לכפול. נכון, אני רוצה ש a מינוס 1 תעמוד ליד a, ולכן אנחנו נכפול מצד שמאל. הנה. a, b שווה ל-0, נכפול ב-a מינוס 1 משמאל, נכפול גם פה ב-a מינוס 1 משמאל, ומה אנחנו מקבלים? a כפול a מינוס 1 זה i, a מינוס 1 כפול 0 זה 0, אז כאן קיבלתי i כפול b שווה ל-0, i כפול b שווה ל-0 פירושו, b שווה ל-0. זה אומר שהטענה נכונה, כלומר, אם a כפול b שווה ל-0 ו-a הפיכה, אז אפשר לכפול ב-a מינוס 1 משני האגפים ולקבל ש-b שווה ל-0. נכון, לצמצם פירושו לכפול בהופכי. אנחנו לא יכולים לחלק, במטריצות לא מחלקים, כופלים בהופכי. מתי אפשר לכפול בהופכי? כשיש הופכי. מתי יש הופכי? כשהמטריצה הפיכה. ולכן זכרו, אם אתם רוצים לצמצם, מותר בתנאי שהראיתם שהמטריצה הפיכה. במקרה שלנו המטריצה ההפיכה, צמצמנו. אם זה לא נתון, זה אסור. בואו נעבור לסעיף הבא, סעיף ז'. אם AB שווה ל-b,a ו-a הפיכה, אז גם b הפיכה. a ו-b מתחלפות בכפל. a הפיכה, אז גם b הפיכה. מה אתם חושבים? בואו נראה. ממש לא. הנה דוגמה מאוד פשוטה. קחו את b להיות מטריצת ה-0. קחו את a להיות i, שימו לב ש-a הפיכה, לכן אין לי ברירה, אני חייבת לבחור את a להיות איזושהי מטריצה הפיכה, mm -hmm. לעומת זאת על b, אני אנסה לבחור אותה לא הפיכה, והנה נבחר אותה להיות 0. 0, בטוח לא מטריצה הפיכה. ומה אנחנו מקבלים? מקבלים ש-a כפול b זה i כפול 0, או 0 כפול i, בכל מקרה, a,b שווה b,a שווה ל-0. והנה הסעיף הבא, אם a,b הפיכות, אז a,b שווה ל-ba. רגע, שתי המטריצות שלי הפיכות, אז הן חייבות להתחלף בכפל? אני מניחה שאתם יודעים שגם זה לא נכון. ממש לא. והנה דוגמה, אבל הפעם אסור לי לבחור 0, כי המטריצות שלי הפיכות. אז אני בוחרת את A להיות 1, 2, 0, 3, בוחרת את B להיות 1, 0, 0, 2, ובואו נחשב את AB ו ba הנה A כפול B יוצא 1, 4, 0, 6, BA יוצא 1, 2, 0, 6. כמובן ש-AB לא שווה ל ba והנה הסעיף הבא. a,b שווה ל-3, i, אז a,b שווה ל-ba. אה, זה מזכיר לך את הסעיף הקודם? בואו נראה למה כדולמדא נזכר בסעיף ח' כשהוא רואה את סעיף ט'. כאן כתוב, אם a ו-b הפיכות, אז a,b שווה ל-ba. כאן כתוב a,b שווה 3, i. שתי מטריצות ריבועיות, כפלנו, קיבלנו את 3, i. האם כלומר, קיבלנו ש-AB3I זה הפיך, זה אומר ש-A ו-B מטריצות הפיכות. אז אם A ו-B מטריצות הפיכות, האם a b שווה ל-BA? הרגע אמרנו בסעיף ח' שזה לא נכון. אז גם פה זה לא נכון. זהירות, כאן רק אמרו שהמטריצות הפיכות, אנחנו לא יודעים למה שווה a b לעומת זאת, כאן אכן A ו-B מטריצות הפיכות, אבל... נתון ש-a כפול b שווה 3i. ברגע שכתבו לי ש-a כפול b שווה ל-3i, אולי סעיף ח לא באמת מסתתר פה. אז בואו נבדוק מה יוצא לנו. אני יודעת ש-a,b שווה ל-3i. נחלק ב-3 ונקבל ש a כפול b שווה ל-i. אנחנו כבר ראינו דברים כאלה. שליש a כפול b שווה i זה אומר ש-b הפיכה. ושליש A, זה ההופכית שלה. כלומר, B מינוס 1 שווה לשליש A. עכשיו אנחנו יודעים ש-B כפול B מינוס 1 שווה B מינוס 1 כפול B שווה ל-I. בואו נכתוב את זה. B כפול B מינוס 1 מצד 1 זה I. מצד שני, בואו נציב מינוס 1, B מינוס 1 נקבל B כפול שליש A. עכשיו, כל שנותר לעשות זה לכפול את שני האגפים בשלוש, ומה נקבל? נקבל ש-BA שווה ל-3I, שזה בדיוק AB שהיה נתון, ולכן הטענה נכונה. הפעם, למרות שזה קצת הזכיר את הסעיף הקודם, יצא לנו טענה נכונה. זהו חברים, סיימנו להפעם. בשיעור הבא נפתור עוד כמה תרגילים בנושא של מטריצות הפיכות. תודה רבה.